יו יו יו, וואטסאפ. מה עוד יש לי לספר לך שלא סיפרתי לך? למזלי, אין לי כמעט כאבי ראש, אבל בכלל לא. אז אני מתמודד עם זה בדרך... אז אני איך להתמודד עם זה. אלון! בונה, את נראית כמו מומיה שחורה. מה זה? מה עבר עלייך, נשמה שלי? אבל אני אכלתי לי את הראש, סגרתי עליה, היא לא יכלה לזוז, ולכן לא הגעתי לטלפון. אני חייב להגיד לך שאת פשוט בת אדם מגעילה. נכסה כל נפש. וואו, אתה כזה עלוב, אבל זה בסדר. ושום דבר מזה לא בציניות, עליו שזה נשמע כאילו זה בציניות. פשוט אני, זה הכל שיש לי מהפה. יואו, זה התמונה הכי יפה שלה. שלום, אפשר בורקסים? ניקח אחד תפוח אדמה. אלון! ואחד אצבע גבינה. תודה. ואני מתרגש לקראת מחר, ואני מתרגש שאתה מתרגש גם לקראת מחר, מכל מיני סיבות, כפי שאתה יודע. לי, מה יש לך עוד להגיד לי, עומרה? אוקסבו, אסמבו, אוקסלה נינננה. ועל כן נאמר לך שלום. Hori Shorish, Lilo Tan, יש לי חבר, קוראים לו שוש, לא אגיד יותר מזה, אבל הוא משגע. כשהוא הולך ברחוב, כל הבחורות טועות אם אני יודע. מי הבלונדיני המסוכס הזה, שרץ בעיר בלי חולצה ועוזר לכולם, ראש העיר של הרחבה. איזינגוף פרישמן יושב לו בפינה, הוא פשוש, הוא תלוש, הוא פשוש מבסוט. הוא פשוש, נשמה שוש, הוא פשוש מבסוט. הסתובב וחיפש אהבה כבר 10 שנים שרוצה חתונה, אבל לא הגיע מישהי שהיא לא פשרה או מטורפת. במקרה חברה של אחות שהכירה את לי פצצה שכזאת, עשתה היכרות הצרה ומשם זה המריא. מתאמנת ללא הפסקה, גלוטן לא יודעת ולא מכירה. אדמוני שקטה חכמה, אולי היא סוכנת מוסד מידע. סקוטשי פרנד לכוסות וכלים, פצקונים עם מלא נמשים. פלילי אצל האחים, לי ואורי אתם מתחתנים. השיר הזה.